פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת אמור שנת תשע"ג, היא הפרשה שנקראת בפי חז"ל פרשת המועדות שבתורת כהנים. בפרשה הזאת מנויים כל מועדי ישראל, החל משבת, תחילה למקראי קודש, היא הראשונה שמופיעה, לאחר מכן פסח, שבועות, ראש השנה ויום הכיפורים, והמועד האחרון הוא סוכות. הרוקח בסוף הפרשה אומר שבסיומה של הפרשה מופיעים עוד שלוש נושאים. נושא אחד, אומרת התורה, ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור, אומר הרוקח, מכאן רמז לחנוכה. חנוכה שמונה ימים, והמועד האחרון הוא חג הסוכות שמונה ימים, אז לכן יש לך גם רמז לחנוכה בעניין הזה של שמן זית זך. לאחר מכן עוסקת התורה בלחם הפנים, ולחם הפנים, אומר הרוקח, ולקחת סולת ואפית, יש לך כאן רמז למשתה הפורים. התחילה המשתה של הפורים, הסעודה שישנה בחג הפורים, ביום הפורים, ומאחר מכן יש לך את פרשת המקלל, אומר הרוקח, ומכאן רמז שצריך לומר בפורים, ארור המן. כך כותב הרוקח כאן בסוף הפרשה, יש לך רמז גם לחנוכה וגם לפורים. אנחנו בעזרת השם רוצים לחבר את הפרשה גם לל"ג בעומר, שיחול בעזרת השם במוצאי שבת בסייעתא דשמיא, יום דהילולא דרשב"י, ונחבר אותו גם כן לפרשת המועדות, כי בחלק מעדות ישראל הוא יום טוב, ודאי שלא אומרים בו תחנון, אבל ודאי שיש כאלה שנוהגים בו יום חג לכל דבר ועניין, והעולים למירון ימצאו הרבה אנשים שלבושים בשיריים של שבת, אז לכן אנחנו רוצים לדבר קצת בענייני ל"ג בעומר, אבל זה נשאיר לסוף השיעור. קודם כל נקדים הקדמה מפרשת השבוע, ובסופה בעזרת השם נתחבר ליום הבא עלינו לטובה, יום ל"ג בעומר. פרשת אמור היא פרשה שיש בה ריבוי מצוות באופן מיוחד, כידוע לכולם. יש בפרשה הזאת 63 מצוות, 24 מצוות תעשה ו-39 מצוות לא תעשה, ורובם של המצוות שבפרשה עוסקות בענייני הכהנים. מצוות שנוהגות לכהנים, מצוות שנוהגות לקורבנות, זה עיקרם של המצוות שנמצאות כאן בפרשה. בתחילת הפרשה אומרת התורה, ויאמר השם אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם, לנפש לא יטמא בעמיו. שואל אור החיים הקדוש, למה נאמר אמור ולא דבר? הרי בכל התורה כולה כתוב דבר אל הכהנים, דבר אל אהרון. מה זה אמור? למה מופיע כאן אמירה? השאלה הנוספת שהוא שואל, כתוב אמור אל הכהנים בני אהרון, למה לא נאמר אמור אל בני אהרון הכהנים? אף פעם התורה לא כותבת אמור אל הכהנים בני אהרון, תמיד אמור אל בני אהרון הכהנים. אלה שתי השאלות שאפשר למצוא באור החיים הקדוש. ואור החיים הקדוש שואל, למה הקדים את התואר למטוהר, דהיינו קודם השם בני אהרון ורק אחרי את אחר הכהנים, כאן כתוב את הכהנים ורק אחרי זה בני אהרון. מביא אור החיים הקדוש את דברי המדרש, הוא מביא אותו בקיצור, המדרש מופיע בהרחבה בתנחומה באות א', אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? משל לטבח שהיה נכנס ויוצא לפני המלך, אמר לו המלך, גוזר אני עליך, שלא תראה המת כל ימי חייך. אני עוזר עליך שתראה מתים. למה? מפני שאתה נכנס ויוצא ורואה פניי, אתה מרואה פני המלך. אם אתה רואה פני המלך, אני לא רוצה שתטמא את הפלטרין של המלך. כך גזר הקדוש ברוך הוא על הכהנים הנכנסים לבית המקדש, שלא יטמאו למת. לפיכך הוא אומר, לנפש לא יטמא בעמיו. פירוש הדבר, מה שאור החיים מתכוון, וכדי שנבין למה הכוונה, אור החיים אומר, דע לך, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, אמור מלשון התרוממות, תרומם אותם, תרים את המשמעות של הכהנים, תסביר להם את התפקיד שלהם. היות והם רואי פני המלך, הם האנשים שקרובים הכי אצל המלך, נכנסים ויוצאים בבית המלך, לכן אני דורש מהם דרישות מיוחדות.
מה שרוצה כאן אור החיים לומר, שהמילה אמור פירוש הדבר, לרומם את האדם, להביא אותו לפסגות אחרות. ואם אתה מרומם את האדם, אתה יכול להסביר לו שבגלל התפקיד שלך, בגלל שאתה אדם מרומם, אני יכול לדרוש ממך דרישות מיוחדות. לא מכל בן אדם אפשר לדרוש את אותם דרישות. אדם שהוא הגיע לרוממות מסוימת, אז אפשר לדרוש ממנו דרישות מיוחדות. לומדים מכאן רבותינו דבר אחד. לפני שאתה מנחית על האדם רשימה של איסורים וחומרות, דבר ראשון תסביר לו את המעלה שלו. להבדיל איפה אפי הבדלות, אדם שנושא משרה ממשלתית, אומרים לו, אתה לא יכול ללכת איפה שאתה רוצה. אתה צריך לדעת, אתה מכבד את המדינה, שאתה מייצג את המדינה, אתה מייצג את המדינה, לא בכל מקום, אתה יכול להסתובב. אם אתה מסתובב במקומות מסוימים, זה מבייש את המדינה. ולכן, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אמור אל אהרון, תרומם אותם. מה תרומם אותם? תגיד להם, אתם הכהנים, אתם משרתיו של הקדוש ברוך הוא. אם אתם משרתים את הקדוש ברוך הוא, אז המעמד שלכם הוא מעמד אחר, התפקיד שלכם הוא תפקיד אחר. ולכן, היות והתפקיד שלכם מרומם יותר, אז אני יכול לדרוש מכם יותר דרישות. רבותינו מלמדים אותנו שזה סדר ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, כך אומר הבעל שם טוב בדרשה על פסוק. אומר הבעל שם טוב, מוסר השם בני אל תמאס. מה המוסר שהקדוש ברוך הוא אומר, אתה הבן שלי. אז אל תמאס, אל תעשה דברים שיביישו אותי ואותך. אז מה המוסר הגדול? מוסר השם בני אל תמאס, אל תבזה את התפקיד שאתה נושא. אם אתה בן שלי, אז אל תבזה את התפקיד. ראיתי פעם ביור מאוד יפה על פרקי אבות, אינני זוכר מי אומר את הפירוש הזה, אבל פירוש מאוד יפה. ידוע לכולם המשנה שכל מי ששומע אותה מתחיל לקבל חלחלה. עקביה בן מעללאל אומר, הסתכל בשלושה דברים בין אתה בא לידי עבירה. יש תנאים שזכו שאתה רק מזכיר את השם שלהם, כולם מחייכים. רבי חנניה בן עקשיא, רק שומעים את השם שלו, כולם אומרים, אוה, הולכים הביתה ברוך השם. לא, כולם מחייכים. עקביה בן מעללאל, אתה רק שומע את השם הזה, אתה רואה את האמבולנס סוגר את הדלתות. אתה רואה, טרח, טרח, הנה, נגמר קדיש דרבנן. נגמר הסיפור. עקביה בן מעללאל אומר, הסתכל בשלושה דברים בין אתה בא לידי עבירה. מאין באת, לאן אתה הולך, לפני מי אתה עתידים לחשבון. אומר אחד המפרשים בפרקי אבות, אינני זוכר את שמו, אומר, כולם רועדים מהמשנה הזאת. המשנה הזאת מרוממת את האדם לפסגות. מה היא אומרת לו? אומרים לך, תשמע, אתה ממוסררה הולך להיפגש עם ביבי, עם איך קוראים לו שם, ברק אובמה. תסתכל מאיפה באת, ממוסררה, אתה מקבל את איתור העוז מברק אובמה. תשמע, אתה יכול לחשוב, אבל אני הייתי, מי הייתי? נער שליחויות, מקושי הסתכלו עליי, הייתי זרקתי מכם מקום למקום. בסוף אני מקבל את התעודה ממי? מנשיא ארצות הברית. אומר לך, עקביה בן מעללאל, תראה מאיפה באת. אתה יודע עם מי אתה הולך להיפגש? עם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אם אתה היית יודע עם מי אתה עומד להיפגש, לא היית מתנהג כמו שאתה מתנהג כאן. פירוש הדבר, עקביה בן מעללאל בא לרומם את האדם, להגיד לו, תראה מאיפה באת ולאיזה פסגה אתה עומד להגיע. זה בא להגיד לאדם, אם ככה, אז אל תעשה שטויות. אדרבה, בגלל התפקיד המרומם שיש לך, לכן דורשים ממך את הדרישה הזאת. אתה עומד להיפגש עם מלך מלכי המלכים. אותו דבר כאן. אמור אל הכהנים, תסביר להם. התפקיד שלכם שאתם רואים פני המלך, אתם נכנסים ויוצאים אצל המלך. אדם שנכנס ויוצא אצל המלך, התפקיד שלו הוא תפקיד אחר. ממילא אפשר לדרוש ממנו דרישות אחרות. ממילא תבין שמה שאני הולך עכשיו לתת לך ציוויים שונים וגזרות שונות, זה לרום המעלה שלך. תבין את המעלה שיש לך, לכן אני הולך לגזור עליך את כל הציוויים שהתורה מצווה אותך בהמשך. שואל הספר אוזניים לתורה, רש"י מביא את דברי הגמרא במסכת יבמות בקוף י' ד', אומרת הגמרא, אמור ואמרת להזהיר הגדולים על הקטנים. פירוש הדבר שהגדולים מצווים להזהיר את הקטנים בכל הדינים שנאמרו כאן בפרשה. שואל האוזניים לתורה, גם בפרשת שרצים נאמר להזהיר הגדולים על הקטנים, ושם לא נאמר אמור ואמרת. אומרת התורה, כתוב בתורה לא תאכלו, לא תאכילום, להזהיר הגדולים על הקטנים. לא כתוב אמור ואמרת. שהתורה אוסרת לאכול דם, כל נפש לא תאכל דם. אומרים חז"ל, להזהיר הגדולים על הקטנים, ושם לא מופיע אמור ואמרת. אז למה דווקא כאן במקום הזה נאמר אמור ואמרת? אומר האוזניים לתורה, הרגש נפלא ביותר. אומר האוזניים לתורה, בשני
ערוצים מהווים את הבסיס לחינוכו של האדם. הדבר הראשון הוא ההורים שלו והמחנכים שלו. אם ההורים שלו לא נמצאים איתו כל היום, אז המחנכים בבית הספר, בחדר, במוסדות התורה, הם מחנכים אותו. המקום השני שמחנך את הילד זאת הסביבה שלו. יש לפעמים, אומר האוזניים לתורה, שהסביבה תומכת. האבא מחנך בדרך מסוימת, והסביבה נותנת לו את היכולת לחנך בדרך שלו. כולם שומרי תורה ומצוות ברוך השם, כולם שומרים שבת ברוך השם, הוא יוצא מחוץ לבית בשבת, אז ברוך השם הרחוב מושבת, כולם עם תליתות, הולכים לבתי הכנסיות ובתי המדרשות, חוזרים ברוך השם. אז הוא מדבר עם הילד שלו על שמירת שבת, הוא מדבר איתו על קדושת השבת ועל רוממות השבת, אז הילד קולט על מה מדובר. הסביבה תומכת במה שהדבר אבא אומר, וזה חלק מההוויה של החינוך. אומר האוזניים לתורה, אבל מה לעשות שיש לפעמים שהחינוך הסביבתי נוגד את החינוך של האבא? מה לעשות? האבא יכול לחנך בחינוך אחד, והוא גר בסביבה שאיננה שומרת תורה ומצוות, ואבא הוא הדבר הדייר היחיד שהוא שומר תורה ומצוות בכל הבניין, או שיש עוד דייר אחד, ויש לך שמונה דיירים שאינם כאלה. אז אבא מדבר על שבת בקדושת השבת, והם באים הביתה ועושים סעודת שבת, והשכן מהקומה השנייה מדליק את הג'יפ רחמנא ליצלן ונוסע לים, נוסע לים עם סירה מאחורה ועם הכל מוכן. אז אתה יכול להשאיר יום זה מכובד מכל ימים, והם הים שלהם, הימים של השכן השני, הכוונה לימים שהכוונה לים התיכון. כל אחד עם הימים שלו. עד יש לו בעיה בחינוך, הוא מכניס חינוך בעניין שבת, מדבר על קדושת השבת, חוזרים מבית הכנסת, ומה הילד רואה? שרחמנא ליצלן השכנים, במקום לשמור את קדושת השבת, רומסים אותה. מה עושים במקרה הזה? במקרה הזה אומר לנו האוזניים לתורה, להזהיר הגדולים על הקטנים. היות ואתה רואה שמצננים את החינוך שאתה מעניק לו, מצננים את החינוך שהוא מקבל בבית הספר, התפקיד שלך כל הזמן, להזהיר הגדולים על הקטנים, לחמך כל הזמן, לחמם את הבירה מלמטה, כדי שלא יסתנן אצלו האווירה של קדושת השבת. אומר האוזניים לתורה, כשאתה נמצא בין גויים, מאוד קל לחנך את הילדים. להגיד להם, זה גויים, אין לך מה, גויים, רחמנא ליצלן, מ-70 אומות, אין לנו איתם שום חיבור. כשאתה נמצא בקרב אנשים שעדיין אינם שוברים תורה ומצוות, אתה יכול להגיד לילד, בני חביבי, הוא עדיין לא תמה טעם את יופיה של שבת, הוא עדיין לא השיג את היופי של קדושת השבת. רחמנא ליצלן, יבואו ימים, הוא ירגיש את זה, גם הוא ישמור שבת. כאן הוא אומר, אתה עוד יכול להסביר את הפער שיש בינך לבין הזולת. אבל מה קורה אצל כהנים, אומר האוזניים לתורה? כהנים לומדים בחדר אחד ביחד עם ישראלים, וביחד עם לוויים, כולם לומדים באותה כיתה. וכאשר הילדים בישיבה קטנה נוסעים לטיול, ונוסעים לטיול למערת המכפלה ולקבר רחל, כולם נכנסים למערת המכפלה, והכהן לא יכול להיכנס למערת המכפלה, הוא כהן, הוא לא יכול להיכנס. למה אני שונה, כולם נכנסים ואתה לא? אתה צריך להסביר לילד שלך, להזיר הגדולים על הקטנים, להסביר לו שהוא נעלה יותר, הוא מרומם יותר מכולם. הם יכולים להיכנס, אתה לא יכול, למה? כי אתה מגזע היחס, אתה בן של כהן, המעלה שלך מרוממת יותר. על זה אומר האוזניים לתורה, צריכים להזיר הגדולים על הקטנים. לאחר היסוד הנפלא הזה, נוכל בעזרת השם להתחיל לבנות נושא שקשור בפרשה, וממנה נלך שלב עד שלב, עד שנגיע אל העניין של רבי שמעון בר יוחאי. מה? הילד משתוקק? כן. ומה יכול לעשות? הוא נשאר בהשתוקקות שלו. לא, הוא לא יכול להיכנס. הוא לא יכול להיכנס גם אם הוא סקרן. כמו שהוא לא יכול לאכול חזיר אם הוא סקרן. זה אותו דבר. טוב. אומרת התורה, ובת כהן כי תחל לזנות את אבי האיש, אם מחללת באש תשרף. אומרת כאן התורה, אם בת של כהן רחמנא ליצלן זנתה, את אביה היא מחללת באש תשרף. כל אחד שקורא את זה שואל את עצמו מיד שאלה. בת ישראל שזינתה, דינה לא בשריפה, דינה בחנק. הסדר הוא סקילה, שריפה, הרג וחנק. חנק זו המיטה הקלה מבין ארבע מיטות בדין.
בת כהן כי תחל לזנות, את אביה היא מחללת, באש תשרף. בת כהן מקבלת עונש בשתי דרגות יותר גבוהות מבת ישראל שחטא. וכל אחד שואל את עצמו, למה? למה התורה החמירה בבת כהן, שבת כהן מקבלת עונש של שריפה, שהיא הדרגה הפחותה משכילה, ובמניין החומרות, היא השנייה בחומרות, היא החמורה, אחת מתחת לשכילה, בעוד שבת ישראל מקבלת רק עונש של חנק. ואמרו לנו חז"ל, שאדם שצריך יכול לברור מיטה יפה, עדיף לברור לו מיטה יפה, אז למה התורה כאן בחרה למיטה של שריפה? אומר בעל הטורים, לפי שכל מעשה הכהנים באש, לפי כך מיטתה באש. היות וכל העבודה של הכהנים זה באש, לכן גם המוות של בת כהן היא באש. בא הספר אור השעל של הסבא מקלם במאמרים תפח תפט תפיוד, ואומר הסבא מקלם תשובה מאוד מעניינת, למה מחמירים בבת כהן. אומר הספר הסבא מקלם, היות והכהנים מתחנכים בדרגה וברמה אחרת לגמרי, כמו שאמרנו קודם, אמור ואמרת להזיר הגדולים על הקטנים, מסבירים לכהנים את המעלה הייחודית שלהם, לכן באותו רגע שהכהנים מקבלים חינוך מסוג אחר, אז גם העונש הם מקבלים מסוג אחר. למה העונש מסוג אחר? משום שמחונכת בבית כזה, שהבית הזה מחנך אותך לסוג חינוך אחר, מסביר לך את המעלה הרוחנית של המעלה של הכהונה, ואתה לא לומד מזה, אז העונש חמור יותר. הדברים הללו גם נמצאים, אם תחפשו את זה, תמצאו את זה בביאור הבעל שם טוב. הבעל שם טוב, סליחה, לא הבעל שם טוב, זה השלה הקדוש עם ביאור המגיד מדובנה, על פסוק שנקרא בעזרת השם בשבוע הבא, פרשת בחוקותיי. אומרת התורה, וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור והארץ אזכור. שואל השלה הקדוש, בתוך המתת כללות שנמצאות בפרשת בחוקותיי, פתאום באמצע הקללות אומר הקדוש ברוך הוא, וזכרתי את בריתי יעקב, ואת בריתי יצחק, ואת בריתי אברהם אזכור וארץ אזכור. מה זה קשור לקללות? שאלתו של השלה, ותשובה נפלאה אומר השלה, עם ביאור נפלא של המגיד מדובנה. אומר המגיד מדובנה, משל למה הדבר דומה? משל לשני נערים, רחמנא ליצלן, גנבו. אחד בן טובים, אבא של עשיר גדול, ואחד בן של עבריין. חוזרים ביחד מבית ספר, באים לקיוסק, אומרים לבעל הקיוסק, אומר, סליחה, אולי אתה יכול להוריד לי משם את השקית הכחולה. הוא מסתובב אחורה להוריד את השקית הכחולה, בינתיים אלה סורחים שני פסק זמן. זה אחד וזה אחד, מסתכלי, אומר, לא, התכוונו משהו אחר, תחזיר בחזרה. הולכים שתי מטר, מתחילים לאכול את הפסק זמן. טוב, הוא מדליק את המצלמות אחרי כמה שעות, רוצה לראות מישהו לא פילח לו משהו, ומזהה את שני הילדים האלה, סחפו לו את הפסק זמן, תובע אותם לשוטר, מגש לבית משפט, מגישים תביעה, שני גנבים. באים לפני שופט, השופט שואל אותו, מי אתה? בודק את התזכיר של הקצין מבחן, מי אתה? תקציר מבחן. אומר, אתה נכנס לכלא לשבועיים, אתה נכנס לכלא לחודשיים. שואל אותו הילד, אומר, אני לא מבין, למה אני שבועיים ולמה הוא חודשיים? איפה זה משפט צדק? ככה שופטים פה? אומר לו, פשוט מאוד. אתה אבא שלך עבריין, הוא אומר. אם אבא שלך עבריין, אין לי לך דרישות בכלל. אתה למדת כבר מאבא שלך שאסור ללכת 400 בלי נטילת ידיים. איפה שאתה הולך, אתה סוחב דברים, זה תורשתי אצלך. אז אם אתה כבר ירשת את זה מאבא שלך, וזה תורשה מאבא שלך, מה אני יכול לדרוש ממך? נותן לך שבועיים באבו כביר מספיק, היא רצון שתצא באותו דבר כמו שנכנסת, ולא תצא משודרג יותר. אתה, הוא אומר, בן של עשירים, אתה גונב פסק זמן. אתה הולך לגנוב ופלה, חסר לך כסף, אתה תיכנס חודשיים לבית הסוהר, אולי תלמד. אומר המגיד מדובנה בביור דברי השלה, זה מה שכתוב כאן. אתם שואלים, הם תת כללות, מה זה? בגלל וזכרתי את בריתי יעקב ואב בריתי יצחק ואב בריתי אברהם אזכור וארץ אזכור. אני זוכר מי היה ההורים שלכם, אברהם, יצחק ויעקב. איפה הם ואיפה אתם? אז זאת התביעה הגדולה שטובעים את עם ישראל, עד יש להם כאלה הורים. אם ככה, אומרים לנו רבותינו, זה מה שכתוב כאן. בת כהן כי תחל לזנות, את אביה היא מחללת. את דורשים ממך יותר, כי את בת של אצולה, בת של משפחת כהונה. אם את בת של משפחת כהונה, תובעים ממך יותר. ולכן בת כהן כי תחל לזנות, העונש שלה בשריפה. אלה הדברים שכותב הסבא מקלם.
בספר אוזניים לתורה יש לו על הפסוק הזה סדרה של שאלות. אנחנו לא את כל השאלות נוכל להקיף, לפחות ממש רק מקצתה נוכל לגעת בהם. נאמר רק את היסוד שלו, מהיסוד שלו נלך להסביר את הנושא המרכזי שאנחנו רוצים לעסוק בו בסייעתא דשמיא היום. שואל הספר אוזניים לתורה, דבר ראשון אומר, מה פירוש הדבר? הוא בת כהן כי תחל לזנות. אין תחל לזנות, או זנתה או לא זנתה. מה זה כי תחל לזנות? אם מדובר זנתה, זנתה. אם לא זנתה, לא זנתה. מה זה כי תחל? התורה יצאת לכתוב, הוא בת כהן כי תזנה. מה זה כי תחל לזנות? שאלה ראשונה. שאלה שנייה הוא שואל, מה זה את אביה היא מחללת? רק את אבא שלה היא מחללת. אין כאן אמא? מה פתאום רק את אביה היא מחללת? חוץ מזה הוא שואל, למה הפגיעה שפוגעים בכהן? אומרים חזל, מה זה כי תחל לזנות? אומרים חזל. אתה יודע מה הפירוש כי תחל לזנות? אומרים חזל. יש מצווה לחלל אותו, אומרים חזל. מה פירוש הדבר? אם היו נוהגים בו קודש, נוהגים בו חול, אומרת הגמרא. כתוב בתורה וקידשתו, נותנים לו לברך ראשון, נותנים לו לזמן ראשון, ליטול ידיים ראשון, הכל הוא ראשון. מעכשיו, אומרים חזל, נוהגים בו חול. יותר לא נוטל ראשון, לא מזמן ראשון, אין לו כבר את המעלה של מקודם. איפה זה כתוב? את אביה היא מחללת, שאם היו נוהגים בו קודש, נוהגים בו חול. ולא רק זה, אומרים לו גם, ארור שזו גידל, ארור שזו ילד, ארור שיצא זו מחלציו. אומרים לו, וכותב הנציב, יש מצווה לומר לו, עוברים ליד האבא של האישה הזאת, אומרים לו, ארור שזו גידלת, ארור שזו ילדת. למה לא אומרים את זה לישראל? רק אומרים את זה רק לכהן. רק לכהן יש מצווה לומר את זה. מה מונח כאן? שואל הספר אוזניים לתורה. אומר האוזניים לתורה, יסוד נפלא, ואני מתמצאת את הדברים, מי שרצה יעיין שם בפנים, ימצא שם הרבה חומר לעבודת השם. כותב האוזניים לתורה, יסוד נפלא. הכהנים מוזהרים מאוד עם מי הם מתחתנים. לכהן אסור להתחתן עם גרושה. לכהן גדול גם אסור להתחתן עם אלמנה. אומרת התורה, אישה זונה וחללה לא ייקחו. הם צריכים מאוד להיזהר, היות ומהם עתידים לצאת משפחות כהונה. מהם עתיד לצאת כהן גדול, יכול לצאת מהם שולשלת של כהונה גדולה. אומר הקדוש ברוך הוא, תיזהר שלא יהיה שום שרח אצל ההורים. ההורים צריכים להיות נקיים משום שרח של אבון של חוסר צניעות. אומר האוזניים לתורה, דבר נפלא. הכהן לפני שהוא מתחתן, הוא צריך לבדוק בעשר בדיקות עם מי הוא מתחתן. שחז וחלילה לא יהיה באיזשתו איזשהו פגם. אצל ישראל הוא לא צריך לעשות כאלה בדיקות. נכון שאף אחד לא מקבל המלצה, רחמנא ליצלן, להתחתן עם אישה שיש בה שרח של חוסר צניעות. אבל אצל כהן התורה מזהירה אותו, אישה זונה וחללה לא תיקחו. התורה מזהירה אותו לא לקחת אישה שיש בה שרח של חוסר צניעות. אומר האוזניים לתורה, עכשיו ממה נפשך? אם אתה רואה שבת כהן התחילה לזנות, פירוש הדבר משני אפשרויות. או שכשהוא לקח את אשתו, אשתו לא הייתה, לא עברה את המסננת של הבדיקה שצריך לעבור, ואם עברה את המסננת שצריך לעבור, אז אתה לא חינכת את הבת שלך כמו שצריך. לכן הוא אומר, דווקא אצל כהן אומרים, ארור שזו גידל, ארור שזו ילד. ודווקא כאן נאמר, בת כהן כי תחל לזנות, לא תולים את זה באמא, תולים את זה בך, או אם בדקת שהאישה הזאת שאתה מתחתן איתה עם 100% נקייה משרח של חוסר צניעות, אם תבדוק אם לא אתה לא חינכת אותה כמו שצריך. לכן האשמה תלויה בו, ארור שזה ילד, השאלה מי הייתה אשתך, וארור שזו גידל, השאלה חינכת אותה. אלה דבריו המתומצתים של האוזניים לתורה. זה ממשיך הלאה בכמה וכמה ביורים שהוא מסביר, מי שירצה יעיין שם בפנים. הייתי רוצה לקחת את אותם דברים שעומד עליהם האוזניים לתורה, בשלושה דברים שאומרים לבת כהן כי תחל לזנות, מה אומרים לאבא שלה? אומרים לה, ארור שזו ילד, ארור שזו גידל, ארור שיצא זו מחלציו. אנחנו נתמקד רק בשני הדברים הראשונים. מה פירוש הדבר? ארור שזו ילד. מלמדים אותנו רבותינו יסוד נורא. כאשר רחמנא ליצלן, אתה רואה שיצא ילד שירד מן הדרך בהמשך. האשמה תלויה בהורים. או בארור שזו ילד,
או שזה בעיה בלידה, או שזה בעיה בארור שזוג גידל. זה בעיה בחינוך. אלה שני הנקודות שמגלים לנו חז"ל, מה קורה כאשר ילד יורד מן הדרך. יסוד הדברים, ראיתי במאור שבתורה, הוא מביא בפרשת השבוע את דברי הרמב"ן, בפרשת ניצבים. אומר הרמב"ן, מזהיר משה רבינו את עם ישראל, אם יש ביניכם משפחה או שבט אשר לבבו פונה מעם השם אלוקיכם, ללכת לעבוד אלוקים אחרים, אלוהים אחרים, פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה. כותב הרמב"ן, אני רוצה להקריא חמש שורות ברמב"ן. שורש פורה ראש ולענה, שורש שיפרה ויסגה, ובימים הבאים יוציא פרחים רעים ויצמיח מרורות, וזה על אשר איננו פה היום, עם האב שורש והבן נצר משורשיו יפרה, והזכיר השורש לומר, כי הוא יכול להביא באלה הדורות הבאים, שהשורש אשר ממנו יצמחו הוא לפנינו היום. והוא בא בברית ובעלה הזאת ואומר, פורה ראש ולענו לרמוז, כי משורש מתוק לא יצא מר, וכל אשר לבבו שלם עם השם הנכבד, ולא ירער בעבודה זרה, לא יוליד מודה בה. אומר הרמב"ן, דע לך, אם אתה רואה יש אחד שהלך לעבוד עבודה זרה, אתה יודע מאיפה זה מתחיל? זה מתחיל מהשורש. השורש הוא אבא. רבותיי, בוא נלמד סוגיה שקשורה בפרשת חיי שרה. בפרשת חיי שרה, שולח אברהם אבינו את אליעזר למצוא שידוך לבנו. הוא מזהיר אותו ומשביע אותה, משביע אותו, לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני, כי אם אל ארצי ואל מולדתי תלך, בשום פני ואופן, אתה לא לוקח אישה לבן שלי, מכאן מתושבי כנען. אתה הולך אל ארצי ואל מולדתי. שואל הרן בדרוש החמישי, שואל הכלי הקר שם בפרשת חיי שרה, תימה הוא אומר, הוא מעדיף לקחת בת מעובדי עבודה זרה, יותר טוב מאשר תושבי כנען? והתמיעה יותר גדולה, מי היה משיא את יצחק אבינו, עם מי היה מתחתן? אליעזר עבד אברהם ייעד את הבת שלו עבור יצחק אבינו. אליעזר עבד אברהם דולה ומשקה מתורת רבו. כל התורה של אברהם אבינו עברה לאליעזר. חז"ל אומרים זיווי קונין שלו, הוא קיבל צורה של אברהם אבינו. דולה ומשקה מתורת רבו, תורתו של אברהם אבינו, אין לנו מושג בגודל שלה. רק מסכת עבודה זרה של אברהם אבינו, 400 פרקים. אליעזר, כל התורה של אברהם אבינו נמצאת אצל אליעזר. אליעזר בא ואומר, יש לי בת. יש לי בת! אני רוצה לחתן את הבת שלי עם הבן שלך. אומר לו אברהם, אתה ארור ואני ברוך, ואין ארור מדבק בברוך. זה מה שנקרא בפנים. זרק לו אברהם אבינו, אמר, אתה לא יכול להתחתן איתי. אין, ארור ואני ברוך. רבותיי, מתי נאמר ארור? ארור נאמר איפה? כשנוח קילל את חם ואמר לו, ארור כנען, עבד עבדים יהיה לאחיו. כמה שנים חלפו מאותו ארור? כמה שנים? כמעט 500 שנה חלפו מאותו ארור. 10 דורות מנוח ועד אברהם. עד שאברהם אבינו חיתן את אליעזר, עברו 137 שנה מאז שאברהם נולד. ועדיין הוא אומר לו, הוא ארור? אתה ארור. הכללה עדיין מושרשת. למה? כי אם חם יצא לו בן כזה, אם לנוח יצא בן כמו חם, וחם המידה שלו היא צרות עין, והמידה שלו היא קמצנות, אז המידה הזאת מחלחלת בקרב כל הילדים שלו. מהמידה הזאת אי אפשר להשתחרר, דיברנו בשבוע שעבר. כי תבואו אל ארץ כנען. מה זה ארץ כנען? דיברנו כבר שעת עשרי המצורע. ארץ כנען זו ארץ שהכנענים יושבים שם, כולם צרי עין. איך צרי עין? כמה דורות חלפו? הצרות עין הזאת, המידה הזאת עוברת מדור לדור. כל הכנענים קמצנים. הם קילים, הם קמצנים, כל המידות המושחתות יש בהם. אומר אברהם אבינו, מידות עוברות בירושה. עבודה זרה לא עובר בירושה. אם האבא עובד עבודה זרה, לא בהכרח שהבן יעבוד עבודה זרה. הראיה, אליעזר עבד אברהם מגיע לבית של בתואל. בתואל ולבן, כולם עובדי עבודה זרה. מגיע אליעזר עבד אברהם, מה אומר לו לבן? אנוכי פיניתי הבית ומקום לגמלים. אומר רש"י, מה זה אנוכי פיניתי הבית? פיניתי מעבודה זרה. מה פינית? זה אלוהים שלך, מה אתה מפנה אותו? יש 100 דולר, שילך האלוהים לכל הרוחות והשדים.
$100, רחסני התנילה, קח את האלוהים, זרוק אותו מהמים. מי זורק את האלוהים? אתה מאמין באלוהים? אומר, האלוהים שלי זה הדולרים. מי שנותן דולרים, אני מאמין בו. יוצא, אומר אברום אבינו, אמונה, דבר ששייך לשכל, לא עובר בירושה. לאבא יש שכל כזה, הוא מאמין באלוה הזה, הבן מאמין באלוה האחר. מידות, אומר אברהם אבינו, עוברים בירושה. אז אם אברהם אבינו אבי האומה הישראלית היה רחמן, אז כל עם ישראל רחמנים. אומרים חז"ל, מה המידות שיש לעם ישראל? רחמנים, ביישנים וגומלי חסדים. זה המידה שלהם. רבותיי, תתבוננו, כמה שנים מאברהם אבינו? כמה שנים אנחנו כבר אחרי מאברהם אבינו? 3,700 שנה, 800 שנה. רבותיי, איזה מידה של רחמים יש לנו מאברהם אבינו? תשימו לב, אם קורה משהו בעולם, משהו, רוקד את האדמה, התמוטטות בניינים, משהו, מי הראשונים ששולחים עזרה? הראשונים שולחים עזרה. עם ישראל, ישר מטוסים עם בית חולים שדה, בית חולים יער, הם תמיד יוצאים. תמיד יוצאים, הם הראשונים, חלוצים לפני המחנה. ראיתם פעם שוויץ הציע עזרה לאיזה מדינה שרקד לה איזה בניין? אדוני, לא נותן עזרה, אתנו עזרה עולה כסף. אנחנו לא נותנים עזרה לשום דבר. שום דבר לא, הם לא שולחים שום דבר, רק ישראל. אזרבייג'אן, טרבייג'אן, פוצ'יצ'אן, סין, ישר מטוסים, כולם שולחים. מה שולחים? שמע, יש הרבה תרופות שעבר הזמן, כדאי לשלוח את זה לשם. מה שבטוח, נוציא את זה מהמחסנים. מה? ישראל רחמנים! זה המהות שלהם. עובר בירושה לדורות הבאים. אומר אברהם אבינו, המידות עוברות בירושה. אני לא מוכן בשום פנים ואופן לקחת מבנות הכנעני. בנות הכנעני, המידות שלהם מושחתות, עוברות הלאה. עבודה זרה לא חייב לעבור הלאה. אם ככה הבנו. אומר הרמב"ן, זה הפירוש של הדבר. אומר הרמב"ן, מה הבחויות של עם ישראל? ארור שזו ילד. המידה של ילד נמצאת בלידה, המהות של אבא. אם ככה רבותיי, בוא נלך לארור שזו גידל. ארור שזו גידל, איך שההורים מחנכים את הילדים, משפיעים על הילדים. רבותיי, שימו לב למשנה במסכת אבות פרק ב'. רבי יוחנן בן זכאי אמר, חמישה תלמידים היה לו לרבי יוחנן בן זכאי. הוא היה מונה שבחם. מה אמר על רבי יהושע בן חנניה? אמר על רבי יהושע בן חנניה, אשרי יולדתו. מה עשתה האמא שהוא אומר עליה אשרי יולדתו? לא חסיד ולא בורסות שאינו מהבית טיפה, כל המהות שלו אשרי יולדתו. מה עשה? אומר שם ברטנורה במקום. הייתה, כשהייתה מעוברת, הייתה הולכת לכל הרבנים, אומר, תברכו את העובר הזה שבמאי. נולד! איפה שמה אותו? איך שנולד, הביאה אותו לבית הכנסת, שמה אותו בעליית הגג, שהאוזניים שלו ישמעו כל הזמן דברי תורה. כל הזמן! כל אמא לוקחת את הילד שלה, יש לה כזה פעמון, מסובב, ויש שם ארבע פרפרים, והתינוק כל הזמן עם הראש ככה ככה, עד שהוא משתגע ונרדם. לי לי לי, לא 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 לא. מה? שם אותו למעלה בעזרת נשים. ישמע כל הזמן דברי תורה. אומר רבי יוחנן בן זכאי, אתה יודע איך הוא גדל? אשרי אמו שילדתו, זה הזכות שלו. רבותיי, גמרא במסכת יומא אומרת הגמרא. האישה הקמחית, שנזהרה שכותלי ביתה לא יראו את שערות ראשה. זכתה, אומרת הגמרא, שכל בניה היו כהנים גדולים. ללמדך הזכות, כשההורים מחנכים בקו מסוים, זה משפיע על הילדים. נזכיר בקצרה, ממש בקצרה, את מה שמלמדים אותנו רבותינו בגמרא במסכת סוכה. הגמרא בקטע האחרון של מסכת סוכה אומרת הגמרא, שמשמרת בילגה כנסו אותה, אומרת הגמרא. כנסו אותה וסגרו את הבעתה וסתמו את חלונה, אומרת הגמרא. למה? אומרים חז"ל, בגלל שהבת שלהם נישאה לסטרדיוט אחד ממלכי יוונים. וכשנכנסו יוונים בהיכל, אומרת הגמרא, נכנסו היוונים לתוך ההיכל, היא נכנסה ביחד איתם, ובעתה במזבח ואמרה לו, לוקוס לוקוס, זאב זאב, עד מתי אתה מחלם המונם של ישראל, והיא אתה עומד להם בשעת צרתן. וכששמעו חכמים בדבר, קבעו את הבעתה וסתמו את חלונה. זאת הסיבה שהם קיבלו עונש. אומרת הגמרא, ויש אומרים, משמרתו שוהה לבוא. יש אומרים שהסיבה שהיא קיבלה את העונש, משמרת בילגה, כי המשמרת השתעתה מלבוא.
יש לסבא מקלם, יש מאמר החינוך על דברי הגמרא הזו. אני רק רוצה לוקחת את הנקודה על מה שאנחנו מדברים עכשיו. רבותיי, משמרת בילגה קיבלה אונס, סגרו לה את הטבעת וסתמו לה את החלון, ולעולם חולקת בדרום, אומרת המשנה. משמרת בילגה בגלל מה? בגלל שהבת שלה נשאת לאחד מסתרגיות אחד עם מלכי יוונים. אבל זו, על זה טבעו אותה. על מה טבעו אותה? שנכנסה לבית המקדש, נתנה ביתה למזבח ואמרו לוקוס לוקוס. זאב זאב, אתה טורף כבשים, את הכבש אחד תעשה בבוקר, את הכבש השני. אתה המזבח טורף כבשים. אומרים חז"ל, אדם שאומר דבר כזה, שואלת הגמרא, בגלל זה אתה מעניש את כל המשמרת? אומרת הגמרא, שודה דיינוקה בשוקה, או דאבוה או דאימל. תינוק אומר בחוץ רק מה שהוא שומע בבית. שואל הסבא מקלם במאמר החינוך, אתה באמת חושב שהאבא של הפעם אמר, ראש משמרת כהונה אמר על המזבח לוקוס לוקוס? הוא אמר שהמזבח זאב, אתה באמת חושב ככה? מה חז"ל מלמדים אותנו? חס ושלום. מספיק זלזול קטן של ההורים כדי שהילדים ילכו בדרך עקומה. ושמעתי על זה ביור נפלא, שככל הנראה כבר אמרנו אותו פה, רק נחזור עליו. אין לנו צל של הווה אמינה שאבי משמרת כהונה אמר על זה לוקוס לוקוס. רק מה אמר אבי משמרת כהונה? ישנם שני כהנים שחוזרים הביתה אחרי שבוע של שהייה בבית המקדש. שני כהנים! הילדים מחכים להם, ההורים גרים בבית שמש. ברוך השם, מגיעים לבית שמש אחרי שבוע שלא יהיה בבית, מציירים להם על הדל ציורים, אבא ברוך הבא, מקבלים אותו. אבא מגיע הביתה ביום ראשון אחרי צהריים, אחרי שבוע בית המקדש. אבא, תספר איך היה. שני כהנים שחזרו הביתה, כל אחד מספר סיפור אחר. אחד מספר, ילדים, מה אני אגיד לכם? איך היה בית המקדש. לא להאמין כמה קורבנות אנשים מביאים. משובב לב, משובב עיניים, אין לכם מושג מה מביאים. אנשים מביאים קורבן עולה וקורבן שלמים. וקורבנות, הייתם צריכים לראות, הביאה ביום ראשון, הגיע אחד להתוודות על החטאת שלו. בכה כמו תינוק! עמד על הקורבן, שמח את ידיו, שלולית של דמעות. איך יהודי מבקש מהקדוש ברוך הוא סליחה? בכינו איתו ביחד. ביום שני הגיע יהודי אחד, הביא 100 קורבנות עולה. 100 קורבנות עולה. ברוך השם, הצלחתי בעסקים. 100 קורבנות עולה. עבדנו ברוך השם. טענו. הביאה יולדת, הביאה קורבן יולדת. הביא אחד קורבן תודה. בן פורת יוסף, מה הוא הביא? הביא שני אוטובוסים עם אנשים כדי לספר למה לנס שלו, איזה סיפור, משהו. וכך הוא מספר בערגה, יום אחד חדמי 500 קורבנות שלמים. איזה התרגשות היה, 3 סמיטריילרים להובלת בעלי חיים. הביאו את כל הקורבנות של השלמים. עבדנו, איזה כמשהו, איזה התרוממות הרוח. כהן אחר חוזר הביתה, גם הוא היה באותו משמרת. אותו משמרת. הוא בא, אומר, אבא, איך היה? מה להגיד לכם איך היה? עבדנו כמו חמורים. כמו חמורים. לא להאמין כמה קורבנות יש, לא להאמין. אחד הביא 100 קורבנות עולה. בשביל מה? תאמינו לי, אני לא מבין בשביל מה. שיביא שתי קורבנות, ומ-98 ייתן לחסדי נעמי. חסר עמותות שצריכים אוכל. בשביל מה הוא מביא את זה פה? מה, הקדוש ברוך הוא אוכל קורבנות? בשביל מה הבאת? הילד רק שומע את הדברים, רק שומע. מבחינתו מה השלב הבא? חבל על משביעים לבית המקדש, זה סתם חבל. הקורבנות האלה בין כל חים לאבדון. אז מה הוא אומר? השלב הבא אומר לוקוס לוקוס, על מתי אתה מחלם, אמונם של ישראל. כל אחד איך אתה מעביר את המסר. קשה לך או טוב לך, אתה מרומם או שאתה מרגיש דפוק. זה הילדים חולטים את זה. מופיע באחד הספרים של הגאון רב מוישה פיינשטיין. אני לא זוכר באיזה ספר זה כתוב. הוא עקב על שני אנשים בתקופה שלו בארצות הברית. יהודי שלא עבד בשבת פוטר באופן אוטומטי ביום ראשון לעבודה שלו. באת לעבודה, אמרו לך, תשמע, כאן עובדים גם בשבת. אומרים, בסדר, עד יום שישי עובדים, בשבת אני לא יבוא, נראה מה יעשה ביום ראשון. יום ראשון הוא לא בא בשבת, זרקו אותו. הוא אומר, היו שתי משפחות שעקבתי אחריהם, כך כותב רב מוישה פיינשטיין, עקבתי אחריהם, אחד יצאו לו ילדים פרחים, ואחד רחמנא ליצלן ילדים שירדו מהדרך. הלכתי לבדוק למה שניהם עברו את אותם ניסיונות. למה זה ילדים פרחים וזה ילדים שירדו מהדרך? אמר מוישה פיינשטיין. כי זה חזר הביתה כשפיתרו אותו ביום ראשון, אמר, ברוך השם, זכיתי שפיתרו אותי לכבודו של שבוס. ברוך השם, זכיתי. נעבור את הניסיון הבא, יזרקו אותי גם שבוע הבא, בעזר השם יסבורך. שהקדוש ברוך הוא ייתן לי כוחות נעמוד בניסיון.
השני חדר הבית אמר, שוב פעם ביטרו אותי, אפשר להשתגע, אפשר להשתגע, שבן אדם השאלה מה הוא מקריא לילדים שלו, הוא מקריא לילדים שלו שמחה כשהוא עובד את השם, הוא שקריא לילדים שלו כפייה כשהוא עובד את השם. זה מקרא ארור שזו גידל, תלוי בצרכים איך אתה מגדל את הילדים. לא רק ארור שזו ילד, יש שלב נוסף שנקרא ארור שזו גידל. עם אלה הדברים, הגענו לנקודה. בסיומה של הפרשה יש לנו נושא שקשור לארור שזו גידל וארור שזו ילד. איפה זה מופיע? בסוף הפרשה מספרת התורה סיפור נורא והיום. ויצא בן אישה ישראלית והוא בן איש מצרי בתוך בני ישראל. וינצו במחנה בן הישראלית ואיש הישראלי. ויקו בן האישה הישראלית את השם ויקלל ויביא אותו אל משה בשם אמו שלומית בדברי למתדה. השם ישמור ויציל, אדם יהודי עמד ופירש את שם השם כמו שכותב לנו רבינו בכי בהרחבה, ועל הפירוש של שם השם הוא הלך וקילל אותו, רחמנא ליצלן. מה עשו אותו? הוציא אותו להורג, הרגו אותו בסקילה. כל מי שקורא את הפרשה הזאת מיד נדלקים לו נורות. הפרשה הזאת צריכה ביאור מכל הכיוונים להבין מה מונח בה. אומרת התורה, בוא ותראה. מה היה? ויצא בן אישה ישראלית והוא בן איש מצרי בתוך בני ישראל. שואל הספורנו, אומר, אני לא מבין. למה התורה כותבת לך שהוא היה בן של מצרי? בשביל מה זה מעניין? אתה רוצה לספר סיפור שאדם בירך את הקדוש ברוך הוא. מה זה משנה אם אבא שלו מצרי או אבא שלו יהודי? למה זה נפקא מינה? השאלה הזאת כתובה כאן בספורנו וכתובה בהרחבה עוד יותר גדולה ברבינו בכי. רבינו בכי אומר, תימה! מפני מה סיפרה התורה את הסיפור הזה בכלל? למה לנו לדעת מזה שהיה יהודי שברך את הקדוש ברוך הוא? תכתוב, נוקב שם השם מות יומת. למה צריך לספר שקרה דבר כזה בעם ישראל? אומר רבינו בכי באותו דבר בספורנו. שני לימודים יש כאן, אומר רבינו בכי. הספורנו ורבינו בכי עוברים בקו אחד בהתחלה. רצתה התורה להגיד לך שרק בגלל שאבא שלו מצרי, הוא ברך את הקדוש ברוך הוא. אם האבא שלו היה יהודי, זה לא היה קורה. למה? כי ארור שזו ילד. אם האבא שלו מצרי, אל תתפלא שיצא ילד שקילל. רבינו בכי ממשיך בעוד קו. אומר רבינו בכי, רצתה התורה להגיד לך איך צריך לברך את הקדוש ברוך הוא באמת כשאתה אומר ברכה, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. המצרי הוא ביאר את שם השם. הוא לקח את שם השם וביאר אותו, ואחרי שהוא ביאר אותו, הוא קילל אותו. רצתה התורה להגיד לך שבאותו דרך אתה צריך לברך את הקדוש ברוך הוא. כשאתה אומר ברוך אתה השם, תחשוב, היה עובד ויהיה. כשאתה אומר אלוקינו, תחשוב, תקיף ובעל כל היכולות. אל תוציא ברכה מהפה שלך בלי שאתה יודע מה אתה אומר. כמו שנוקב שם השם, אותו דבר, אתה צריך גם לברך. אחרי שאתה מרומם, אתה מרומם את שם השם ואז בעברך שמחה. אם אתה מרומם את שם השם, אז אתה יכול לברך. אלה הדברים שכותב רבינו בכי. רבותיי, כל אחד שואל את עצמו שאלה. אם הסיבה שהם קיללו בגלל שאבא שלו מצרי, אז למה התורה חוזרת שלוש פעמים שאמא שלו ישראלית, ורק פעם אחת כותבת התורה שאבא שלו מצרי? התורה כותבת, ויצא בן אישה ישראלית והוא בן איש מצרי. אומר לך הספורנו, ולמה כתב מצרי? ולכן העיד פניו לברך את השם, דילו היה ישראל לא פקיריקו להי, אומר הספורנו. אם הוא היה יהודי זה לא היה קורה. יוצא שכל הסיבה שהוא קילל, למה? כיוון שאבא שלו מצרי. אז איך היית רוצה שיכתבו בפסוק? ויצא בן מצרי, והוא בן אישה ישראלית, וינצו במחנה בן המצרי ואיש הישראלי, ויקו בן האיש המצרי את השם ויקלל. אם אתה אומר שכל הסיבה זה מצרי, כך צריך לומר. התורה כותבת פעם אחת מצרי, שלוש פעמים ישראלית, ובסוף עוד גם מציינים את השם שלה. אם החלטת לציין את השם שלה, אז תכתוב בהתחלה. ויצא בן איש שלומית בדברי, והוא בן איש מצרי בתוך בני ישראל. וינצו במחנה בן שלומית ואיש הישראלי. ויקו בן שלומית את השם ויקלל, ויביא אותו אל משה. למה אתה כותב לי שלוש פעמים שישראלית,
ובסוף, אחרי שהביא אותו למשה רבינו, אומר, רגע, שכחתי להגיד לך. קוראים לאמא שלו שלומית בדברי. למה זה רב קמין לחיים קוראים לאמא שלו? אם הייתי יודע איך קוראים לו, לאותו מקלל, הייתי יכול ללמוד משניות, לילול נשמתו. כאילו, יהודה, בן שלומית, מה אני יכול לעשות? הוא, אתה לא יודע איך קוראים לו. אבא שלו, אתה גם לא יודע אם הוא אבו עלה או אבו ירד. אתה לא יודע מי זה. אתה רק יודע שאמא שלו קוראים לה שלומית בדברי. בשביל מה אתה פרסם את השם שלה? את השם של המקושש, הקדוש ברוך הוא לא פרסם. את שם של עץ הדעת, הקדוש ברוך הוא לא פרסם. מה פתאום פה, אחרי שלוש פעמים מצרי, שלוש פעמים ישראלית, פתאום הקדוש ברוך הוא, רגע, שכחתי להגיד לך. קוראים לאמא שלו שלומית בדברי למטה דן. רבותיי, נאמר יסוד, והיסוד הזה יהיה פתיח להבנת כל העניין. רבותינו מגלים לנו מה קרה שהוא קילל. מה קרה שהוא קילל? אומרים חזל דע לך, המצרי הזה, שהילד הזה שקילל, היה אבא שלו, היה מצרי, זה אותו מצרי שמשה הרג אותו בשם. בפרשת שמות כתוב שמשה רבינו ראה איש מצרי מכה איש עברי מאחיו, ראה שהוא ראה אותו, כתוב שמשה רבינו הרג אותו, וכתוב אחרי זה בתורה, הלאורגני אתה אומר כאשר הרגת את המצרי, אומרים חזל מכאן שהרגו למשה רבינו בשם, משה רבינו הרג אותו בשם. רבותיי, הולכים מכות שניים, יהודי שאבי ואמו יהודים, ויהודי אחד שאמו יהודיה ואבא שלו גוי. כתוב במפרשים, שתוך כדי הוויכוח שהיה ליהודי עם הבן מצרי, אמר לו היהודי, אתה בכלל אבא שלך מצרי, אתה יודע מזה? פעם ראשונה שהילד שומע, הוא לא ילד כל כך, הוא בן 40 או בן 60, פעם ראשונה שהוא שומע שבכלל אבא שלו מצרי, הוא לא ידע מזה. מה קרה? אמר לו אותו זה שרב איתו, אומר, אתה לא יודע בכלל, את אבא שלך הרג משה רבינו. משה רבינו הרג את אבא שלי, למה, מה קרה? אז סיפרו לו את כל הסיפור. אמר, תשמע, אבא שלך דתן, הוא היה שוקר, ואז נוגס המצרי שם את עיניו על עמך, הוא העיר את אבא שלך באמצע הלילה, שלח אותו לעבוד, והלך רחמנא ליצלן עם אמא שלך, ומזה נולדת אתה. אתה נולדת מזה. איך ומה קרה? משה רבינו שמע, הוא ראה אותם הולכים מכות את דתן ביחד עם המצרי, משה רבינו אמר שם והרג אותו. איזה שם הוא אמר? כתוב בחז"ל שהשם שהשתמש משה רבינו נקרא תקה, זה השם שלו. תקה הוא אחד מהשמות שיוצאים משם ונקרא שם עין בית. איך הוא יוצא? דיברנו על זה, מי שזוכר בפרשת וירא, דיברנו על שם תקה, איפה הוא משתלב. בקיצור, אמר את השם, ששמע בן המצרי מה שקרה, הוא שמע באיזה שם קילל משה את אותו מצרי, הוא לקח את השם ויקלל. את אותו שם שאמר היהודי, אמר למצרי שאבא שלך מת על ידי משה רבינו, כשהוא אמר את השם, הוא לקח את השם הזה וקילל. רבותיי, ראיתי בספר מעיין גנים, ביור נפלא ביותר. אדם יכול להגיד, רחמנא ליצלן, מה אני אגיד לך, הייתי זעזעו לי את הנפש. פתאום מישהו מטיל עליי כזה מין בוץ, ואומר לי, תשמע, אתה בכלל, דתן הוא לא אבא שלך בכלל. נכנס לכזה לחץ, רחמנא ליצלן, יצא לו, אתה יכול להגיד, בלי כוונה, בלי כוונה, אתה יכול להגיד, בלי כוונה יצא לו את זה. בלי כוונה. בלי כוונה אתה יכול להגיד, יעבור רבע שעה, הוא יתאשש, יעבור חצי שעה, הוא יתאושש, יעבור שעה, הוא יתאושש, תגיד, שמע, הוא נרגע. עכשיו יחשוב על מה עשה, מה? נוקב שם השם? אדם שמקלל את הקדוש ברוך הוא, יחשוב לרגע, מה יעשה? ירוץ מהר למוישה רבינו, יגיד לו, הורייני דרך תשובה לבת השובבה, תגיד לי מה לעשות, אני לא יודע, תשאל מה קרה לי. רחמנא ליצלן, נפלט לי כללה מהפה. לוקחים אותו למוישה רבינו, והוא לא מתחרט גם לפני מוישה רבינו. הוא נמצא בפני משה, תגיד, תתחנן, אומר, סליחה, שום דבר. הוא נשאר עקשן כמו שהיה, הוא לא מתחרט על מה שהוא עושה. לא מביע חרטה על מעשיו. אומרת התורה, אתה יודע למה הוא לא מביע חרטה על מעשיו? כי שם אמו שלומית בדברי למטה דן. זה מגיע מאמא שלו ההתנהגות הזאת. ההתנהגות הזאת לא שייכת למצרי. אמא שלו אשמה בזה. למה? כי השם שלה לא שלומית והשם שלה לא דברי. אומר כאן רשי, למה קראו לה שלמית? כי הייתה אומרת שלום עלך, שלום עלך, שלום עליכון.
דברי עם כל אחד הייתה מדברת. כל אחד. כותב רב שולם שבדרון, כותב הספר דעת שרגא, של הגאון רב שרגא גרוסברד. האישה הזאת הלכה ואמרה לכל אחד שלום. בהתחלה אמרה שלום רק ליהודים. השלב הבא היא כבר אמרה גם למצרים. בסוף היא אמרה לכולם, שולם עליכון. כולם שלום עליכון. לא רק שלום, גם שלום עליכון. מה אתה חושב, שלא שלחו לה רבנים הזרה? אתה חושב שלא הודיעו לה, לא זו דרכה של תורה? לא הודיעו לה שבת מלך כל כבודה בת מלך פנימה? לא הודיעו לה שהילדים שלה לא יוכלו ללמוד בחדר אם היא כך מתנהגת? היא קיבלה עוד מכתב, קרא אותו לחתיכות, שמה בפח. קיבלה עוד מכתב מהחדר, קרא אותו בפח. כל מכתב קרא, שמה בפח. אתם לא תגידו לי מה לעשות. אני יודעת יותר טוב ממכם. מה הכי טוב לעשות? אהבה ואחווה ושלום ורעות. אני יודעת יותר טוב. אישה כזאת שפעם ופעמיים ושלוש מוכים בה והיא לא מתקנת את דרכיה, יוצא ממנה בן שמקלל ולא חוזר בו ממה שהוא מקלל. יש ארור שזו ילד, אבא של המצרי, אבל יש ארור שזו גידל. איך שהיא גידלה אותו, מזה יצא המקלל. מלמדים אותנו רבותינו, אתה רואה את הפרח שיוצא, הכל נמצא בשורש. כאן השורש הוא משולב. כאן השורש גם ארור שזו ילד כי אבא של המצרי. אז הוא קילל. אבל יש את השלב הבא. תתחרט, תחזור בך. ארור שזו גידל. הוא גדל אצל אישה שמעולם לא חזרה בה. כמה שנספו בה, כמה שדיברו איתה, היא נשארה איתנה. היא לא משנה את דרכיה. היא יודעת, זה הקו שלה. מזה יוצא בן שנקרא מקלל. רבותיי, אם ככה נוכל בעזרת השם. כן. מי קילל את מי? לא שמעתי, מי קילל? מה אמר לו? ארור? זה לא כללה. זה לא כללה. למה? זה לא כללה, זה לא אברהם אבינו אמר את זה, זה נוח אמר את זה. נוח קילל את כל תושבי כנען. אמר ארור כנען, עבד עבדים יהיה לאחיו. אז הוא אמר לו, הסבא שלך אמר עליך שאתה ארור, ואני חוזר על מה שהסבא אמר. כן, אבל הוא אמר אני לא יכול, כי הסבא שלך אמר שהוא ארור. יש כללה של הסבא קדישה שלך, של נוח. אז אם הסבא קדישה קילל, דבר איתו שיוריד את הכללה, אני אקח אותך. זה לא קשור באברהם אבינו. טוב. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל יהיה מדברי. רבותיי, הגענו ללג בעומר. איך אנחנו מחברים את כל העניין הזה ללג בעומר? אני הולך להגיד דבר, לא קשור תורת הקבלה, אבל היות ותורתו של רבי שמעון בר יוחאי, תורת הזוהר, תורת הקבלה, אז כל השאלות, הכל מונח בצד. אני רק מקריא מה שכתוב. אין שאלות, כי בקבלה אין שאלות. קבלה, אתה קורא מה שכתוב, מבין מה שמבין, ואידך זיל גמור. ישנה גמרא שעוסקת בענייני רבי שמעון בר יוחאי. הגמרא הזאת נמצאת במסכת שבת, דף למד ג', סוגיה מעניינת מאוד. אומרת שם הגמרא, רבי שמעון בר יוחאי עמד ביחד עם רבי יהודה ורבי יוסי. הם עמדו ביחד ודיברו. עמד רבי יהודה ושיבח את הרומים ואמר, כמה נעים מעשם של אומה זו, תקנו שווקים, תקנו גשרים, תקנו מרחצאות. רבי יוסי שתק. רבי שמעון בר יוחאי אמר, כל מה שעשו הרומים לא תקנו אלא לצורך עצמם. תקנו שווקים, להשיב בהם פריצות. תקנו מרחצאות, לעדן בהם את עצמם. קשרים, ליטון בהם מכס. אומרת הגמרא, הלך יהודה בן גיירים, וסיפר את הדברים בחוץ, ונשמעו למלכות. אמרו, יהודה שאילה ושיבח, יתעלה. יוסי ששתק, יגלה לציפורי. שמעון שגינה, יהרג. טוב. הדברים האלה כמובן שגם הרמב״ם, כשהוא מדבר על העניין, שהמספר דברים שגורמים
שאם נשמעו איש מפי איש להזיק את חברו בגופו ובממונו, או להצר לו, או אפילו להפחידו, הרי זה לשון הרע. אם אדם מספר דברים, שאם ההוא ישמע מזה, זה גורם לו כך וכך צער, או דבר לו נזק, בגופו וממונו, כותב הרמב״ם, הרי זה לשון הרע. אומר הקשת משנה, מאיפה הרמב״ם לוקח את זה? אומר הקשת משנה, ודובור זה נלמד מעובדו ביהודה בן גרים. אתה רואה שיהודה בן גרים, מהשמה שלו, שהוא סיפר את הדברים בחוץ, התגלגל החוצה ויצא, וכתוצאה מזה נזק רבי שמעון בר יוחאי. טוב, אז כבר שואלים כולם, הרי מותר לספר את זה, כי זה באפי סלוסה. היו שם הרי שלושה, גם רבי יוסף וגם רבי יהודה וגם רבי שמעון בר יוחאי. אז לכאורה דבר שנאמר באפי סלוסה, אם זה נאמר בפני שלושה, אפשר להוציא אותו בחוץ. שלושה, למה בפני שניים? גם יהודה בן גרים היה שם. כן, אבל רבי שמעון אמר, והיה שם רבי יוסף ורבי יהודה ושמעון יהודה בן גרים. אז השאלה היא, אם ככה, אז מה התביעה עליהם? האמת היא שכותב החופץ חיים, בבר מים חיים, כותב החופץ חיים, שמה שנאמר, שדבר שנאמר באפס לא זה מותר לספר, זה רק אם האפס לא זה האלה מספרים. אם אתה יודע שהאפס לא זה האלה מספרים, אז אתה יכול לספר את זה, אומרת, שמה, בן כוסי יצא החוצה. אבל אומר החופץ חיים, אם זה נאמר בפני שלושה כאלה שלא מדברים, אז זה כאילו שאין שם שלושה. והשלושה האלה, שזה רבי יהודה ורבי יוסי ורבי שמעון יוחאי, הם אנשים שלא מדברים, אז זה כאילו לא נאמר בפני שלושה. כך כותב החופץ חיים בבאר מים חיים. טוב, מספר את הגמרא שבהתחלה רבי שמעון יוחאי הוציאו עליו גזירת מוות, הוא התחבא, אחרי זה הוא ברח למערה, שב המערה 12 שנה, ויחד עם הבן שלו היו קבורים עד הצוואר בחול, כשהיו גומרים ללמוד, יצאו החוצה, הלבישו את הבגדים. אחרי 12 שנה יוצאים החוצה אחרי 12 שנה, כל דבר שהם נוטים את עיניהם נשרף, רחמנא ליצלן. יצא בת קול ואמרה להם להחריב את עולמי, יצאתם, תחזרו בחזרה, חזרו למערה ל-12 חודש, יצאו בחזרה אחרי 12 חודש, מה ששרף רבי לזר, תיקן רבי שמעון בר יוחאי. מראה מפורסמת. יצאו מן המערה, היה רבי שמעון בר יוחאי כולו חתכים, כל הגוף שלו חתכים. פגש אותו רבי פנחס בן יאיר, השלם היה חותנו, היה חתנו, פוגש אותו, רואה אותו ככה, חתוך חתכים, אומר לו, בוא, ניסע לחמי טבריה, נסדר לך שתשב קצת בגוף, שיהיה לך חתכים שלך יתרפו. נסעו לחמי טבריה, התרפא רבי שמעון בר יוחאי, אחרי שהוא גמר להתרפות, אומרת הגמרא, אמר להם, אני רוצה לעשות משהו לטובת העיר טבריה. כמו שעשה יעקב אבינו, שנאמר, ויחן את פני העיר. אמרו לו שיש מקומות שזה ספק תומה, לא ידוע, ספק תומה. יש מזה צער לרבים. אומר רש"י שהכהנים לא יכולים להיכנס לשם מפני התומה, וצריך להקיף דרך ארוכה. הלך רבי שמעון בר יוחאי, אומר רש"י, הוא קרצף תורמסין והשליחם שם, ועל ידי זה הוא גילה איפה נמצאים מתים, ונעשה נף וצף המת במקום שהיו שם, וציינו את המקום של הקבר. בירושלמי, וכך מופיע גם במדרש, שאחד הגויים מאוד קינה ברבי שמעון בר יוחאי במה שהוא עשה, ורצה ללגלג על רבי שמעון בר יוחאי. אז מה הוא עשה? הוא הלך והביא מת טרי, וקבר אותו במקום שרבי שמעון בר יוחאי כבר אמר שהמקום הזה בסדר. הוא בא אצל רבי שמעון בר יוחאי ואומר לו, אמרת שהמקום הזה בסדר? יש פה מתים, אני יודע שפה מתים. אמר לו, בוא תראה לי איפה. הלך איתו רבי שמעון בר יוחאי, והראה לו, הנה כאן המקום הזה. כאן, אמרת שאין, כאן יש מת. אומר הירושלמי, וכך מופיע במדרש, ראה רבי שמעון בר יוחאי, שהוא הפציינט הזה, זה הביא את המת הזה, זה מת טרי שהוא הביא אותו. עמד רבי שמעון בר יוחאי ואמר, מי העליון ייכנס והתחתון יצא. עושים טריידין. אומר, העליון ייכנס במקומו והתחתון יצא. אז התחתון קם לתחייה והעליון נכנס בפנים. טוב. גמר לטהר את העיר טבריה, הוא גומר לטהר את כל העיר, הוא חוזר בחזרה הביתה, את מי הוא פוגש מולו? את יהודה בן גרים! אומר, מה? הוא עוד נמצא כאן בעולם? הייתי בטוח שהוא מזמן מת. נתן בו עיניו, אומרת הגמרא, ונעשה גל של עצמות. עד כאן דברי הגמרא, בזה מסיימת הגמרא את הסיפור של רבי שמעון בר יוחאי. רבותיי, בא הרבנו תם בגמרא במסכת שבת דף למד ג', הוא אומר, מה פתאום אתם קוראים לו יהודה בן גרים?
למה קוראים לו יהודה בן גיירים? צריכים לקרוא לו רבי יהודה בן גיירים. למה רבי יהודה בן גיירים? בגלל שהוא היה אחד מחשובי התלמידים של רבי שמעון בר יוחאי. למה? כי הגמרא במועד קטן, מביאה הגמרא, ואני לא אכנס עכשיו לגמרא, מי שרצה יען שם בגמרא במועד קטן דף ט', מספר את הגמרא שבאו שני תלמידים ללמוד נדרים אצל רבי שמעון בר יוחאי. האחד קראו לו רבי יונתן, והשני קראו לו רבי יהודה בן גיירים, שהוא היה גר משני צדדים, גם מצד אבי וגם מצד אמו, כמו שאומר רש"י. ויהודה בן גיירים ורבי יונתן למדו אצל רבי שמעון בר יוחאי וגמרו ללמוד ונפרדו ממנו, כי הם נוסעים הלילה חזרה הביתה. נוסעים, נפרדו מרבי שמעון בר יוחאי וזהו זה. הם איחרו את האוטובוס, איחרו את ההסעה ונשארו לישון שם בלילה. בבוקר שוב פעם באו לבית המדרש להתפלל. באו להתפלל, באו עוד פעם להיפרד מרבי שמעון בר יוחאי. אמר להם, רגע, אבל אתמול נפרדתם ממני. אמר, זה נכון. אבל אתה לימדת אותנו שגם אם בן אדם נפרד פעם אחת, אם הוא נשאר פה לילה, צריך לבוא עוד פעם. אז באנו עוד פעם להיפרד. מה נכון? נפרד מהם רבי שמעון בר יוחאי. לפני שהוא נפרד מהם, הוא אמר לרבי אלעזר בנו, לך אליהם, תיקח מהם ברכה. כי האנשים של צורה הם. לך קח מהם ברכה, ממי? מרבי יהודה בן גיירים ורבי יוינוסון. הלך לבקש ברכה, והגמרא שם מביאה איזה ברכה מפחידה, שהוא בירך אותם. הוא בירך את הבן הזה, וחז"ל אומרים שהוא נבהל, רבי אלעזר ברבי שמעון, בעל אבא שלו אומר, זה ברכה, כללות זה רק עליי. רק כללות. אמר, מה אמר לכם? ואז הוא סיפר מה הוא אמר, והוא הסביר לו שהכל ברכות, רק זה ברכות בנסתר. לא, בסדר גמור. אומר רבנו תם, אז הגמרא אומרת, במסכת מועד קטן דף ט', אומרת הגמרא, שרבי יהודה בן גיירים למד מרבי שמעון בר יוחאי, ורבי שמעון בר יוחאי אמר, לך בבקשה, קח מהם ברכה. אז אם אתה אומר, לך קח מהם ברכה, איך אתה קורא לו יהודה בן גיירים? ועוד אתה אומר, נתן בו עיניו, ונעשה גל של עצמות, צריך לכתוב בתורה, בגמרא, במקום זה, צריך לכתוב בגמרא דבר נוסף. במקום נתן בו עיניו ונעשה גל של עצמות, צריך לכתוב, כי נח נפשי דרבי יהודה בן גיירים. כך צריך לכתוב. אלה הדברים שכותב רבנו תם בביאור הגמרא. רבותיי, נאמר את יסודם של דברים, ויסודם של דברים האלה מצאתי בספר אוצרות התורה ובספר כדאי הוא רבי שמעון. אלה שני הספרים שמביאים את היסודות. היסודות נלקחו מספר שנקרא נובלות החוכמה, ספר קבלה, וגם הספר סדר הדורות בערך רבי יהודה בן גיירים מביא את הדברים של ספר נובלות החוכמה. נאמר את היסוד, ודבר ראשון נפתח בשאלה. רבי שמעון בר יוחאי, שהגמרא מעידה כשהוא יצא מהמערה, כל מה ששרף רבי אלעזר ברבי שמעון, תיקן רבי שמעון בר יוחאי. נשאלת השאלה, אז רבי שמעון בר יוחאי הוא מידת הרחמים. הוא פוגש מולו את יהודה בן גיירים, אומר, מה? הוא בעולם? נתן בו עיניו שנעשה גל של עצמות. מה אתה רוצה ממנו? מה, הוא עשה משהו? הוא סיפר את זה לאבא שלו, סיפר את זה לחברים שלו, מזה התגלגל. הוא באופן אישי לא עשה כלום, אומר רש"י. הוא לא הלך למלכות והלך הלום על שינון, שלום, יש כאן אחד מדבר. הוא סיפר את זה להורים שלו, סיפר את זה לתלמידים שלו, מזה התגלגל הדבר. רבי שמעון בר יוחאי, מידת הרחמים עלינו התגלגלי, תרחם עליו, ברוך השם יצאת מהמערה, כל תורת הסוד בידיים שלך, מכילה. בשום פנים ואופן, נתן בו עיניו ונעשה גל של עצמות, שום רחמים אין עליו. אותו גוי שבא ללגלג עליו אמר לו תעשה טריידין, זה בסדר גמור, היה גוי. רבי יהודה בן גיירים, על פי רבנו תם, זה תלמיד שלך. שלחת את רבי לזר שיקבל ממנו ברוכה. אז טעה, אמר את זה, לא חשב, יצאת קולה, סלח. בשר הכל קיבלת את כל התורה שבעל פה קיבלת במערה. בשום פנים ואופן לא. נתן בו עיניו, נעשה גל של עצמות, אין רחמים. מה קרה? מה הקפידה הגדולה על רבי יהודה בן גיירים? מה הסדר הדורות מביא ספר נובלות חוכמה? אני אקריא חמש שורות וננסה לבאר אותם. בזוהר פרשת בראשית כתב ששורש נשמתו, זה רבי שמעון בר יוחאי כותב את זה, שורש נשמתי, כותב רבי שמעון בר יוחאי, מנשמתו של מוישה רבינו. הנשמה של רבי שמעון בר יוחאי היא משורש הנשמה של משה רבינו. איפה לוקחים את זה? אז בגלי עמוקות בפרשת ואתחנן באופן עין כותב, בואו ראה, משה היה, תיקן אותו רבי שמעון בר יוחאי, שהיה ניצוץ שלו, ומשה קיבל חמישה חומשי תורה,
ולקח תיקן רבי שמעון בר יוחאי חמישה פרקים של ספרא דצניעותא. ובעת שירד משה מן המרום, לאחר שקיבל את הלוחות, כתוב שם כל אחד מהמלאכים נתן לו מתנה. ושם כתוב שאפילו מלאך המוות נתן לו מתנה. מה נתן לו? קטורת. כתוב שם הפסוק, עלית למרום, שבית השבי. מה זה שבי? שבי ראשי תיבות שמעון בר יוחאי. אומר המגלה עמוקות, משה רבינו בירד, קיבל את הנשמה של רבי שמעון בר יוחאי. אותו דבר כותב הספר נובלות החוכמה. כנגד חמישה חומשי תורה שסידר משה רבינו, לא בחינם סדרו רבותינו במסכת שבת. מסכת שבת כתוב קבלת התורה בפרק פי ח'. בפרק בדף למד ג' אומרת הגמרא על רבי שמעון בר יוחאי. קבול הסתוירו מוישי רבינו בפרק במה מדליקין, ואתה מגיע לסוף, יש לך שם את הסיפור שקבול הסתוירו מוישי רבינו. מה זה בשבס וזה בשבס? כי מוישי רבינו ורבי שמעון בר יוחאי זה אותו דבר. והנה הוא אומר, משה רבינו בעת שהרקת את המצרי, היה צריך לברוח למדיין כי הוא פחד מפרוי. רבי שמעון בר יוחאי פחד מהקיסר וברח למערה. רבי שמעון בר יוחאי במערה זכה להערה הגדולה. ומוישה רבינו זכה להערה הגדולה בסנה. כך כותב ספר נובלות החוכמה. וכאן הוא מסיים. ורבי יהודה בן גיירים, שסיפר הדבורים לפני המלך, הרי בגללו היה הסיפור שהגיע למלך, היה גלגול המצרי שהרגו משה. אתה יודע מי זה יהודה בן גיירים? היה מצרי שהרג אותו מוישה רבינו. המצרי הזה, יהודה בן גיירים, זה הניצות שלו. כי באמת, ההרוג הורג את הורגו. אלה סיום דבריו של הנובלות החוכמה. כולם מנסים להבין מה פירוש הדבר, כי ההרוג הורג את הורגו. אז בואו ננסה לבאר את הדברים עד כמה שניתן לנו. השאלה הגדולה שמדבר עליה הארי בשער הפסוקים, בפרשת בראשית דרוש ד' ובפרשת שמות על הפסוק ויהי בימים ההם, הטעם שסיבב הקדוש ברוך הוא שמשה יהרוג את המצרי, ועוד שיהרגהו בשם המפורש ולא בחרב, כי משה רבינו היה גלגול של אבל, והמצרי גלגול של קין. אז בואו נסביר למה כותב כאן הארי הקדוש. הארי הקדוש כותב בכמה מקומות. הגלגולים הם נעשים שלוש פעמים. אדם מתגלגל רק שלוש פעמים. נכון שחלק אחד מהאדם יכול להמשיך להתגלגל. על מהותו אין יותר משלושה גלגולים. משה זה ראשי תיבות של המילה משה, מכילים את שלושת הגלגולים. ההי זה הבל, השין זה שט, והמם זה משה. קין עבר גם הוא שלושה גלגולים. מה עבר שלושה גלגולים? כי שבעתיים יוקם קין והבל ולמך 77. יוקם זה שלושת הגלגולים שעבר קין. מה הוא עבר? מה הוא עבר? יוקם. יוד זה יתרו, קוף זה קורח, ומם מצרי. גם קין עבר שלושה גלגולים. אומרים המפרשים ומקורם בילקוט הראובני בפרשת שמות. אומר ילקוט הראובני, איך יכול להיות שקין הרג את הבל? איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא נתן לו יכולת להרוג את הבל? כי להבל הייתה תביעה על הבל מהבורא יתברך. איפה הייתה תביעה? בעת שמשה רבינו, בעת שהבל הביא את הקורבן שלו, ירדה אש מן השמיים ואכלה את הקורבן של הבל. שירדה אש מן השמיים ובתוכה שכינה, התבונן הבל בשכינה וראה את השכינה ונאמר, ולא יראני האדם בחי. והיות והוא התבונן בשכינה, לכן נגזר עליו שימות, והוא מת. מי תיקן אותו? משה רבינו בסנה תיקן אותו. למה משה רבינו בסנה תיקן אותו? הקדוש ברוך הוא קורא לו בסנה בלבת אש, מה אומרת התורה? ויסתר משה פניו, כי ירא מהבית אל האלוקים. אומר ילקוט הראובני, הוא בגלגול הקודם כשהוא היה הבל, אז הוא הסתכל, עכשיו הוא מסתיר את הפנים שלו. וכשם שהיה הבל רואה צון, כך היה גם משה רבינו רואה צון. וכשם שמשה רבינו תיקן את החלק שלו על ידי האי הסתכלות, לכן הוא זכה לתקן את העניין של הבל.
אלה הדברים שאומרים רבותינו. אומר הספר נובלות החוכמה, תדע לך, יהודה בן גרים זה המצרי. איך מגיע יהודה בן גרים למצרי? אומרים רבותינו תירוץ נפלא ביותר. כתוב בתורה, שופך דם האדם באדם דמו יישפך. כותבים בספרי הקבלה שכאשר אדם רוצח מישהו אחר, הנשמה של הנרצח אין לה שקט עד מתי שהיא תגרום להרוג את אותו בן אדם שהרג אותו. אז מה קרה? כותב הארי הקדוש, משה רבינו יוצא לראות בשלום אחיו, פתאום הוא רואה איש מצרי מכה איש עברי. אומר את התורה, מה כתוב בפסוק? איש מצרי מכה איש עברי מאחיו? שואל הלקוט הראובני, מה זאת אומרת מכה איש עברי מאחיו? אם הוא איש עברי אז הוא מאחיו? מה אתה אומר לי מכה איש עברי מאחיו? אומר הלקוט הראובני, לא כך צריך לקרוא. איך צריך לקרוא? ויר איש מצרי מאחיו מכה איש עברי. את המאחיו צריך לשים ליד איש מצרי. משה רבינו מסתכל על המצרי, אומר, הנה הוא, זה קין. אם זה קין, אומר, אני עכשיו הורג אותו. למה אני הורג אותו? כי שופך דם האדם באדם דמו יישפך. אם דמו יישפך עכשיו, אומר משה רבינו, אני הורג אותו. איך הוא הרג אותו? כתוב בחז"ל שהוא השתמש בשם שנקרא תקה. זה השם, תף חף ה. הסברנו מה שכותב המגלה עמוקות, מי שזוכר לפני כמה שבועות, דיברנו על העניין הזה, שתקה יוצא מהפסוק ולכן האלה הודות, ואמרו לרבי עקיבא שימשיך לקרוא ואהבת את השם אלוקיך, כי באהבת את השם אלוקיך הוא יכול להינצל מהם. מי שאומר את השם הזה והוא רמוד בכמה מקומות בתפילה, ניצל מכל האויבים. אומר המגלה עמוקות, לכן אסתר המלכה קראה לשליח, הוא דניאל, קראה לו התח, כי התח זה אותיות תקה כדי שיגנו עליו. משה רבינו הרגו לזה בשם תקה, הראיה, למחרת כשורי דתן ואבירם רבים, מה הוא אומר לו? ויאמר לרשע, למה תקה רעיך? אומר לו, תקה! על אורגני אתה אומר כשרקת את המצרי, אתה הולך להגיד תקה ולחסל גם אותי? יוצא מכאן שהשם שהוא השתמש לשם תקה. אם ככה הולך משה רבינו והורג את קין. הורג את קין, עכשיו קין איננו, זה המצרי. אומרים לנו רבותינו, מהמצרי נכנס גם הנשמה של קין, אמרנו גם ביתרו. אמרנו שבעתיים יוקם קין, יוקם זה ראשי תיבות יתרו, קורח ומצרי. אצל קורח הוא גמר. הוא היה בני הקני, הוא היה שייך לקין. שם הוא נכנס באדמה ונגמר. אבל הוא גם ביקר אצל יתרו. מה עשתה הנשמה של קין אצל יתרו? כותב הילקוט הראובני. הגיע ליתרו בגלל סיבה פשוטה מאוד. כי ליתרו היו שבע בנות. וליתרו היו גם שבע שמות. למה צריכים שבע שמות לשבע בנות? בגלל שאם אתה רוצה משכנתא, אתה חייב לשנות את השם שלך. שבע בנות זה שבע משכנתאות נפרדות. שבע בנות היו לו ליתרו ושבע שמות. כתוב בילקוס הראובני, הציפורה זאת התאומה היתרה שנולדה עם הבל. כתוב בתורה שבשעה שקין רצח את הבל שואלים חז"ל למה? מביאים חז"ל שלוש סיבות למה הוא רצח אותו. אחד הסיבות אומרים חז"ל, הם רבו על התאומה היתרה שנולדה עם הבל. היות והוא נולד לא רק עם אישה, עם תאומה יתרה, אמר קין, אני הבחור תביא אותה. אמר הבל, מה פתאום, היא נולדה איתי, שייכת לי. ויקם קין אל הבל אחי וירגהו על זה, על התאומה היתרה שנולדה. מי התאומה היתרה? אומר הלקוט הראובני, זאת ציפורה. ציפורה, הבת של יתרו, זאת התאומה היתרה. עכשיו אותו קין, שנכנס בתוך יתרו, שבעתיים יוקם קין, אז יש לו שבע שמות ליתרו. שבע שמות עם שבע בנות, הבת הראשונה, ניתנה בחזרה למשה רבינו, שהוא הבל. כך כותב ילקוט הראובני. רבותיי, אם ככה הבנו את כל הסיבוב. אם הבנו את הסיבוב, נוכל להבין עכשיו דבר נפלא. משה רבינו הוריד את נשמתו של רבי שמעון בר יוחאי. שבי, אומרים חז"ל, שבי שמעון בר יוחאי. הוריד אותו למטה. הוריד אותו למטה, עכשיו נמצאים בעולם הזה רבי שמעון בר יוחאי. ומי נמצא עוד איתו ביחד? המצרי. מי זה המצרי? זה יהודה בן גרים. הוא יהודה בן גרים, ההורים שלו הם גרים, כי המהות שלו הוא מצרי, הוא במקור מצרי. אומר נובלות החוכמה, הרו כמה לורגו, משה רבינו הרג את המצרי. אבל מה קרה? משה רבינו הרג את המצרי בשם. משה רבינו לא הרג אותו במכת אגרוף.
משה רבינו לא תקע בו חרב, השתמש בשם, ובשם שהוא השתמש הרג את המצרי. מה קרה כתוצאה מזה שהוא השתמש בשם? משה רבינו אמר תקע והרג את המצרי, מה קרה עכשיו? אומרת התורה בפרשת השבוע, שרבו בין הישראלית ובין המצרי, רבו עם אחר. ואז קם היהודי שהוא בן מצרי וקילל את השם. את מה הוא קילל? כשגילו לו שמשה רבינו הרג את אבא שלו המצרי, ובמה הרג אותו? בשם, באיזה שם שנקרא תקה. קם המקלל וקילל את השם הזה שנקרא תקה. יוצא שבלי כוונה כשמשה רבינו הרג אותו בשם, יצא מזה שהמקלל קילל את השם. יוצא שהכללה באה מזה שמשה רבינו קילל אותו בשמר שם, ובשם הזה הוא מת, ועכשיו המקלל קילל את השם הזה שמשה רבינו הרג את המצרי. אז יצא מזה שמשה רבינו הרג אותו בשם, יצא תקלה. משה רבינו עוד לוקח אותו וקובר אותו בחול. אומרים רבותינו, עכשיו תבין טוב מאוד. חוזר משה רבינו בחזרה בתור רבי שמעון בר יוחאי. ואיפה הוא נמצא 13 שנה? הוא קבור בחול עד הגרון. עד הגרון הוא נמצא בחול, רבי שמעון בר יוחאי, בגלל המצרי והתמנהו בחול. היות ובפעם הקודמת הוא השתמש בשם תקה כדי להרוג את המצרי, הוא צריך לתקן את זה שכתוצאה מזה יצא מקלל שקילל את השם. אז איך מתקנים? מחזירים את רבי שמעון בר יוחאי בתור משה רבינו, ומחזירים את יהודה בן גרים בתור מצרי, ומה הוא עושה? עכשיו הוא לא מקלל אותו בשם. נתן בו עינה ונעשה גל של עצמות. עכשיו כבר לא מקללים עם הפה. עכשיו כבר לא מטפלים עם הפה. עם מה הורגים? רק עם העיניים. נתן בו עינה ונעשה גל של עצמות. הגל הזה, עד הגל הזה ועדה המצבה הזאת. הגל זה אותיות לג. זהו לג בעומר. החג שבעזרת השם נחוג אותו. בעזרת השם בסייעתא דשמיא, מוצאי שבת ויום ראשון. אם שאלנו איך מתחברת פרשת השבוע גם ללג בעומר, יצאנו שמפרשת המקלל חזר בחזרה יהודה בן גרים, יהודה בן גרים ביחד עם רבי שמעון בר יוחאי, כמו שאנחנו אומרים בפיוטים של רבי שמעון בר יוחאי, תורתו מגן לנו ומאור עינינו, הוא ימליץ טוב בעדינו, אדוננו בר יוחאי, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה.